למצב של מוות בתודעה. את רוצה שיהרגו אותך את התודעה, נגיד? נגיד שכן. קריא בזה המון וזה יהרוג אותך. זה יהרוג את הדבר, זה יהרוג את התודעה שלי? 100% הצלחה. זה מה שנקרא קצר. זה עושה לך את הקצר. זאת הקצר, זה עושה לך תחיית המתים. זה השוקר שמעיר אותך לחזור. החלום, כשבן אדם אומר אני ולא אני, אז הוא בתוך חלום, הוא בתוך נפרדות. עכשיו, אתה רוצה להתעורר מהחלום, אבל מה יקרה לכם להתעורר מהחלום? אתה תהיה בתוך עוד חלום. אם תתעורר מהחלום, תהיה בתוך עוד חלום, בתוך עוד חלום. אתה אומר, רוצה להתעורר מכל החלומות. להתעורר מכל החלומות פירושו, להשמיד את התודעה שלך. עכשיו, מה זה השוקרים שמאירים אותך במכת חשמל כזאת, בעוצמה אינסופית, שמאירה אותך לגמרי, שאתה מת לגמרי, כאילו שהאור כל כך גדול, שהוא הורג את העני שלך, הוא כאילו ממיס את ההפרדה, כאילו זה קחו נגיד כלי מצומצם, ותדחפו לתוכו אין סוף מידע, אין סוף אור, אז הוא ימות, הוא ייפרד לו, עכשיו האור יישאר קיים, אבל ההפרדה תיעלם. זה השכל הזה. כאילו האור שובר את המחיצה. כן, אז השכל שיש בספר הזה, הוא בגודל אינסופי. הוא כאילו יביא אותך, הוא כאילו השוקרים שאתה עושה ככה לבן אדם, עד שהכלי קיבול של התודעה מתפרק, עד שאין יותר אני. שזה מתפוצץ ויש אחד, ואחר כך אתה חוזר לעצמך וכו'. למה זה שאלה אחרת? כל בן אדם יכול לקרוא את הספר וליישם ולהבין. אין פה גם מה ליישם, זה להבין רק. תבין, תגיד. כל אחד יכול להבין. כל אחד יכול. גם משוגע בבית משוגעים, יכול. ואם הפסיכיאטר שלו אומר שהוא לא יכול, צריך את הפסיכיאטר לשים בבית משוגעים ושגם הוא יקח את הספר. זה כל הסיפור. אני בעד. כן, מה רוצה להגיד? הבנתי, הוא הספר הוא רק מראה את הדרך, תכלס הבן אדם. הוא יעשה לך את זה, אם תביני מה שכתוב פה, הוא יגרום לזה לקרות. ברצינות אני מדבר. אם תצליחי לחוות, נגיד, אתן לך דוגמה, נגיד שבספר כתוב שולחן. אוקיי. עכשיו, כשאת קוראת בספר את המילה שולחן, את חווה שולחן. אבל בספר כתובים דברים שכדי לחוות אותם, את חייבת כאילו להתפרק. הבנת? אבל זה משהו שגם אני צריכה איכשהו לעשות, איזה שם מה שאת צריכה לעשות. בגלל לשאול שאלה ולהבין את עצמי, למה אני רוצה, למה אני לא רוצה. תקשיבי, תביני את מה שכתוב פה, אל תשאלי שום שאלות. תביני את מה שכתוב פה, וזהו. ואני לא צריכה לשאול את עצמי, למה אני רוצה. השאלות כבר כתובות פה, בסדר. השאלות שצריכה לשאול כבר כתובות פה. אבל אני צריכה לדעת עם עצמי. ברור. זה ברור. אבל אני אומר שזה כאילו נועל אותך מכל הצדדים. כאילו אם כל פעם שיש לך איזה בעיה, תכריך את עצמך להשתמש בשכל שפה, כל פעם שיש לך איזה בעיה, את פותחת מה כתוב? עושה. לא משנה מה עובר עלייך, עושה מה כתוב. ואת עומדת להשתגע, עושה מה כתוב. בסוף זה יפרק לך את הנפרדות לגמרי עד שתהיה אלוהים. מה היא עושה? אין כאן עצות. יש עצות, לדוגמה, נגיד בן אדם סובל, יש פה עצה שאומרת שאם אתה סובל, אתה מוכרח להבין למה אתה סובל. אז זהו, זה מה שאני אומרת, זה משהו שאני צריכה לעשות עם עצמי, זה היה... כן, נכון, כן. כן, לכן, נכון. כן, יש לך חתירה. זה עם עצמי. הספר עצמו, אבל מהיר. אבל הוא עוזר לך, כי הוא כאילו מאכיל אותך בכפית, הוא כאילו מכריח אותך. הוא נותן לי את ה... הוא גם מגלה לך את הרמייה, הוא גם מגלה לך את הרמייה העצמית, הוא גם מגלה לך למה קשה לך. כמו פה, הוא מסביר לך, יודעת למה קשה לך? כי את רוצה להיות קיימת. כאילו חושף לך את הטריקים שעובדים עלייך. הוא מסביר לך למה קשה לך, הוא כאילו מסביר לך עם מי את מתמודדת. אני רוצה להתקיים בתת מודע? במודע, למה? כן. צריך לחשוב שנייה. בתת מודע, לא, כי בתת מודע שלה היא כבר אלוהים, וכאלוהים היא רוצה להיות מצומצמת. טוב, בכל מקרה, שימו לב לרעיון המוות של האגו של האדם. האדם חווה מוות, לא של הגוף, של התודעה. זה הרבה יותר מפחיד, אתה כאילו עומד לפני המוות של התודעה שלך, אבל אתה הופך להיות אלוהים. אתה רוצה לראות את אלוהים? זה הדיל, אתה חייב לזה. למרות שזה לא משנה, כי מי שיקרא את הספר הזה, הספר יהרוג אותו גם אם הוא לא יוצא. לא, אני מדבר ברצינות, אני לא צוחק איתכם, כי בן אדם אומר, ואם אין לי אומץ, תקרא את הספר וזה יחסל אותך בלי להתאמץ. כאילו, רע לתודעה. הוא מהיר. לא, אז אל תדברי על רע, תגידי את זה בדימוי חיובי, תגידי זה זריק סם אמת, תגידי סם אמת. אוקיי, סם. לדוגמה, סם אמת, כאילו הוא יכריח אותך להגיד את האמת, לא יהיה לך בחירה, הוא יבטל לך את הבחירה. הוא כאילו יראה לך את האמת ואתה תעלם גם אם לא תרצה. נדבר ברצינות.
כיוון שאתה מתחיל להבין יותר ויותר, הבחירה שלך נעלמת. אתה לא יכול עכשיו להגיד, טוב, בא לעשות דברים אחרים. זה כאילו, תופס אותך, שזה שרק כשהאמת תופסת אותך מכל הצדדים, רק אז אתה בחווה של אמת מוחלטת. רגע, זה כמו הרעיון שדיברנו עליו מההתחלה, זה כאילו כמו לקחת ספר, להלביש את זה... רגע, שנייה, חכי. רציתי רק להגיד משהו. הרעיון של האמת המוחלטת, מה זה אמת מוחלטת? כשאתה לא יכול לבחור לחשוב אחרת. וככל שאתה מתקרב יותר לאמת, אז כשאתה מגיע לקצה היא הופכת להיות מוחלטת. וכשהיא הופכת להיות מוחלטת, פירושו שהיא לא נותנת לך לחשוב אחרת. וכשאתה מגיע למחשבה, להבנה, שלא נותנת לך לחשוב אחרת, אז הגעת לאמת המוחלטת. ועד שלא הגעת להבנה, שהיא תופסת אותך, עד כדי כך שלא תוכל לחשוב אחרת ממנה, אז עוד לא הגעת לאמת המוחלטת. אני יכולה לחשוב שהגעתי לאמת המוחלטת ולא הגעתי לאמת המוחלטת, אם יש לי איזו אחיזה שהיא פתאום... אי אפשר לך, אם את אומרת לא הגעת, אז אם אולי לא הגעת, אז לא הגעת. אם את עדיין מסוגלת לחשוב על משהו אחר, אז לא הגעת. אם יש לך שאלה אם הגעת, זה סימן שאתה יכול לחשוב על משהו אחר. אם אתה יכול לחשוב משהו אחר, לא הגעת, ולא המוחלט. מה רצית את להגיד? לא, תגידי, מה אכפת לך? אז מה, תגידי. כמו הרעיון שדיברנו עליו בהתחלה, כמו לשים את החוט אדום, משהו כזה, מלבישים לך תהליך, נכון. מזריקים לך את האמת בהחובה. כן. בלבוש. אז זה למעשה, אתה קורא, זה אינטרס. מה? אז הספר זה כמו אינטרסים. את תמיד מונעת מאינטרס. את תמיד יש לך אינטרס. אז מצד אחד אתה אומר, לא לעשות, לא, שלא יהיה לנו אינטרס. אני לא אמרתי שלא יהיה אינטרס, יש לך אינטרס, רק תהיה מודעת אליו. את לא יכולה לחפש בלי אינטרס, כי אם את בלי אינטרס, רק כשאתה לא יהיה לך שום אינטרס. רק כשתבין את כל מה שכתוב פה, רק אז לא יהיה לך שום אינטרס. למה אחרי שתבין את כל מה שכתוב פה ותהיה אלוהים, למה לא יהיה לך שום אינטרס? כי אז הכל יהיה לך טוב. רק מי שהכל טוב לא יהיה לו אינטרס, אבל כל זמן שאת לא אלוהים ולא הכל טוב לך, יש תמיד יש לך אינטרס, בכל מקרה. בכל מקרה יש לך אינטרס, רק תדעי, תהיה מודעת לאינטרס, שתדעי לפחות שיש לך אינטרס. הלאה, את רוצה לקרוא? וכאשר רוצים לבדוק? וכאשר רוצים לבדוק למי יש אינטרס לחיפוש האמת, צריך לבדוק מי נפגע מחיפוש האמת. תסבירי. כשרוצים לבדוק למי יש אינטרס בחיפוש של האמת, אז אנשים שנפגעו מהחיפוש עד עכשיו, בחיפוש אמרו שהם חיפשו את האמת, והם גבוהים, הם נפגעו מזה, אז כנראה שהיה להם אינטרס כלשהו. אוקיי, למרות שפה התכוונתי למשהו אחר. אמרתי, כשאתה רוצה לבדוק מה האינטרסים שלך בחיפוש האמת, תבדוק איזה כוחות בתוכך נפגעים מחיפוש האמת. לדוגמה, הרצון להיות צודק. הוא נפגע מזה שאתה מחפש את האמת. כאילו, אתה רוצה לדעת מה האינטרסים שלך? האני שלך בכלל, כל האני שלך. כל האני שלך מתנגד לחיפוש. תמשיכי, תקראי. ומי שנפגע? ומי שנפגע מחיפוש האמת, זה הכלום העצמי של האדם, שהוא נעלם לגמרי, כאשר האדם מגלה את האמת שהכל אחד ממש. יפה, ראיתם בסוף זה מגיע לזה. אבל בעיקרון, גם בפשוטו, ככל שבן אדם מחפש יותר את האמת, ככה זה מפרק לו את האחיזות שלו. כי כל המהות של לחפש את האמת, פירושו להודות בכך שאתה לא באמת. כאילו, מה זה פירוש להודות שאתה לא באמת? פירושו לומר... שכל מה שאתה נאחז בו, להרחיק אותך מהאחיזה. לחפש את האמת פירושו, תתרחק מהאחיזה שלך ברעיונו שלך. אז מי נפגע? האגו, הוא רוצה לאחז. זאת אומרת שכשאתה מחפש, תהיה מודע לכך שיש לך אינטרס להישאר נאחז. תהיה מודע לכך. אתה יודע לך שכשאתה מחפש, יש איזה אינטרסנט שמחפש אחד איתך. אומר, אני מוכן, אבל בוא נשאר נאחז ברעיון. כן, כי באחדות? כי באחדות שם המציאות אין שום תודעה עצמית ושום קיום עצמי כלל. כי שם הכל אחד ממש, והוא ומדעו אחד ממש, ללא הפרדה שלו ממדעו. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאין הפרדה בין הידיעה לבין מי שאתה. כי אתה לומד ומחפש את האמת, אתה מחפש משהו, אבל אין הפרדה בינך לבין הידע שאתה מחפש אותו. אתה הוא הידע. שאתה מבין אותו. זה. כן. כן, עכשיו, מה הלשון הזאת? מה שהיא אמרה זה שכשאדם מחפש את האמת, בעיקרון,
אז הוא מבין את האמת, כאילו יש אותו ויש את האמת, ויש מצב שבו זה לא אני והאמת, זה ישות אחת. אוקיי? הבנתם את זה? הבנתם מה אמרתי? עכשיו, זה נקרא הוא ומדעו אחד. שאתה ומה שאתה יודע זה דבר אחד. עכשיו, יש על זה פרק שלם בספר, שנקרא, אתם מבינים למה אתם לא מגיעים לגן עדן? כי הריכוז שלכם הוא אפסי כמעט. אפסי, כמעט אפסי. בן אדם צריך להגיע למצב שגם אם יפול עליו הבית על הראש, הוא יהיה מרוכז. אתם רק עובר פרפר, פרפר עבר. ריכוז, ריכוז. אתה באמצע שדה הקרב, מה אתה מסתכל על הפרפרים? באמצע השחיטה. אנשים לא מרוכזים. אנחנו באמצע טקסט, אתם מסתכלים, מתבוננים. אתה אומר רצינות, זה רמת ריכוז קלושה מהמוד. אתה רואה, לא נגיע. תגיד, אם תתמידי בזה, יביא לך גם ריכוז. כלום, זה בקטנה. אני אסביר לך למה, כי זה הכל לפי חשיבות. זה הכל לפי חשיבות. אם הייתה שריפה, היית מרוכזת. כי זה היה חשוב לך. אז זה יגרום לזה שזה יהיה חשוב לך שתהיה מרוכזת. אם היינו יודעים שזה בזה תלויים בחיים שלנו, היינו כך. נכון, נכון, נכון. הבעיה שזה באמת ככה. אבל כשתקרא את זה, אתה גם תבין את זה. עכשיו רגע, שנייה. עכשיו, מה זה הביטוי הזה, הוא ומדעו אחד ממש? אז קודם כל אמרתי, יש פרק בספר שנקרא, איך, מה זה נקרא להיות האמת. כדי לדעת את האמת, אתה צריך להיות הדבר עצמו. אבל איך אני יכול להיות האמת? מה קשור שאני יהיה האמת? אני יכול לדעת את האמת, אבל לא זאת אומרת שאני יהיה האמת. איך אני יכול להיות אמת? אני זה אני, ואמת זה רעיון. איך אני יכול להיות הרעיון? יש פרק בספר שמסביר איך להיות האמת, מה זה אומר. אבל המשמעות של הוא ומדרו אחד, זה הכוונה לגבי אלוהים. הביטוי המקורי, הוא מדבר על אלוהים, שאצל אלוהים, האמיתי, אין אצלו הבדל בינו לבין מדעו. זה לא הוא יודע משהו, כי זה שלושה כבר, זה הוא יודע משהו. זה אחד, הוא וידיעתו, והדבר שאותו הוא יודע הם אחד. זה הרעיון של האחדות. עוד פעם, זה כמו החושק, נחשד והמישוק. בדיוק. יפה, תסבירי. את הבנת את זה? אז תסביר, יפה. נו. אני... את רואה שכבר נתפס לה בראש. לא, זה עד לפני שבאתי. לא, אני יודע שעדת לפני. ברור שעדת את זה לפני. אני גם זוכר שהסברתי לך. אני רק אומר שתראי שבסוף זה, פתאום זה מבינים. רוצה, רצוי, רצון. נכון. רוצה, רצוי, רצון. תסבירי, תסבירי גם את, נו. יש אני... יש השולחן, ויש את הידיעה של השולחן. נכון. אז זה כל אחד. נכון. שאין הבדל בין היודע לידיעה לדבר שיודעים אותו. גם זה... אין הבדל בין דבר לדבר. אה? אבל אתה צריך לחוות את המהות של הדבר האחר על ידי שאתה מגיע לשורש. אם תגיע להבנת מהות היודע, או להבנת מהות הידיעה, או להבנת מהות הדבר שאותו אתה יודע, תגלה שהכל אחד, ואז תחווה את זה גם כן. דרך שלושתם אפשר להגיע לאותו יחיד. זה אותו אחד, בדיוק. עכשיו, זה לא נראה לך הגיוני, עכשיו, בהיגיון זה לא נראה הגיוני, מה זאת אומרת, אני וזה אחד, אבל זה מהות אחרת, כאילו, וזה לא אחרת, זה אותו אחד, אבל כשהוא נראה לך שלושה. אני... מי ממשיך? תמשיכי, עוד קצת. והאגו הנפרד של האדם הוא זה שאחראי לכל הצרות של האדם. שים לב רק למינוח, האגו הנפרד. לא האגו אחראי לכל הצרות של האדם, האגו הנפרד. למה? כי כבר הסברנו בפעם קודמת שהאגו של אלוהים הוא טוב דווקא. כן. בדיוק, כשאתה אומר אני, ואתה מתכוון למצומצם, אז אתה סובל. מה זה האגו של אלוהים? היה לזה פרק שלם. עוד לא הגעתי. כן, קראנו אותו. אפילו עשינו על זה וידאו. לא, רגע, אבל איך יכול להיות אגו לאלוהים? לא, אתה צודק, אתה צודק, אתה צודק שבראשון אין הפרדה, אתה תמיד צודק בנושא הזה, אבל הכוונה היא שככל שאתה מזוהה יותר עם הראשון, אז עדיין אגו, רק שזה לא נפרד מהאין אגו, בסדר? הכוונה היא שכשהאגו שלך הוא בראשון, אז זה בסדר לך, כשהאגו שלך בצמצום, מתחיל אותך רע. אוקיי, ומצד האמת, כן. מצד האמת הוא לא באמת קיים, והדבר דומה לדמות שקיימת... מי לא באמת קיים? האגו. האגו הנפרד. הנפרד. כן. והדבר דומה... הוא קיים, הוא גם קיים. תתרכז, תתרכז. כשאומרים לך מצד האמת, פירושו שמצד השקר הוא כן קיים. אה. אז זה אותו דבר. למה? נכון? חכה, תרכז.
והדבר דומה? והדבר דומה לדמות שקיימת בתוך חלום, שהיא לא באמת קיימת כמשהו ממשי. כי בסך הכל קיימת בתוך המחשבה והדמיון של אישות אחרת, שהיא זו שחושבת אותה. כאילו אתה קיים, כן, אבל אתה קיים כדמות במחשבה של מישהו אחר. עכשיו, אז הוא קיים או לא קיים? גם כן וגם לא. כן, השאלה, האם, השאלה היא האם הוא חווה את הלא קיים שלו. מי זה? הדמות שבתוך החלום, האם היא חווה רק אני קיים, או שהיא גם חווה את עצמה, כן, האם היא חווה את המציאות גם מהעיניים של ההוא שחולם? זה מה שמדברים עליו. ושימו לב שלא כתבתי, הסתכלו, מה אמרתי עכשיו? אמרתי, האם היא חווה את המציאות מהעיניים של ההוא שחולם? וזה לא מדויק, כי פה כתוב מהדמות של האיש שחושב. בסך הכל קיימת בתוך המחשבה והדמיון של אישות אחרת שהיא זו שחושבת אותה. אז בעצם כן, יש הבדל בין חולם וחושב. אתה לא רק צריך להיות מודע לדברים מהפרספקטיבה של הוא שחולם אותך, אתה צריך להיות מודע מהוא שחושב אותך, כאילו ברמה ערנית לגמרי, שאתה אתה כאילו ערני לגמרי במציאות ההיא. והישות שנמצאת הלאה. הישות שנמצאת בתוך החלום. רגע, רגע, תחדדתי את זה. הנה, הנה, זה מה שכתוב פה עכשיו. הישות שנמצאת בתוך החלום. זה מה שיפה, כמו בליקוטי מוהר"ן, ב-99% מהפעמים שיש לך שאלה, תראה איך זה בדיוק בפסקה הבאה. הנה, בדיוק זה, יש לך את ההסבר. אם היא תדע בוודאות שהיא בתוך חלום, הקיום העצמי שלה ייעלם.